חדש בעין ורד. עכשיו, לרגל חגיגות ה-80, טרקטורון הכסף. בואי סתם, תעלי את הטרקטורון שלנו. אמא. כאילו מדובר... לא, רציתי לקחת את הטרקטורון כבר, זהו. כן, סתם היא, כמו שאומרים, פייטרי, טוב, הייתה כבר במלכת המדבר, קטן עליה טרקטורון הכסף. כן, מדובר בשעשועון נושא פרסים בנושאים שקשורים לעין ורד, לכבוד שנות ה-80, למושב. ואני מקווה שתעמדי באתגר. אני מקווה שלא... למרות שאת, כן? זה סתומה פה. אוקיי, שאלה ראשונה. כן. באיזו שנה קם המושב? אתם מפריעים לנו באמצע זה הצילומים. גם שאלה של הטרקטורון, אתם רוצים? כן, רוצים. אוקיי, שאלה ראשונה, את רוצה לקנות ריבה? לא. לא עכשיו, יפה! קניתי. לימונדה? אני תרמתי במשרד. לימונדה? תקנו. מה מקבלים עם כזה? טוב, בילדים. טוב, השאלה הראשונה היא, באיזו שנה קם המושב? לפני 80 שנה קם המושב, דהיינו 1930. יפה מאוד! מתמטיקאית כולה. שאלה שנייה. שאלה קשה, אני מקווה שתדעי לענות עליה. מי המשפחה הראשונה שהתיישבה בשכונת ההרחבה הצפונית? וואו, זאת שאלה קשה. צריך לחשוב על זה. אנחנו! יפה מאוד, משפחת קשר זו התשובה הנכונה. מה מקור השם עין ורד? עין ורד, זה קודם כל במקור זה עין ורד, כך שמעתי. כן. ואני חושבת שזה מן הסתם שם ערבי שהיה פה לפני בואנו. נכון. איזשהו מעיין אולי, שקראו לו עין ורד, אבל כאן מסתכמות ידיעתה. ומה משמעות השם הזה? קראו לזה עין אל-ורדת. עין אל-ורדת. לא יודעת, וואלה. אוקיי. זה לא ורד, זה בטוח. נרשום על זה. זה לא ורד. לא, אנחנו לא ניתן לך את התשובה. לא. אגב, אני רוצה רק, שכחתי להגיד לך קודם, יש לך שני גלגלים, זאת אומרת, מותר לך לשאול אנשים ברחוב. סיפרת לי דבר אז את יודעת מה? את כזה. יודעת אני מה? רוצה לשאול, יש פה במקרה את חלת כאן, אני רוצה לשאול אותה. חלת, אולי את יודעת. מישהו פה יודע למה קוראים להם, מה זה עין אל-ורדת? מעיין אל היורדות. המעיין שנמצא באמת. כן, שזה מעיין אל היורדות. יפה מאוד, מעיין היורדות. טוב. על שם היורדות למעיין. היורדות. עין אל-ורדת. טוב, שאלה הבאה. כן. איזה מפעל המושב הזה הקים, מושב עין ורד הקים בשנות ה-80? איזה מפעל. באיזה תחום? וואו. תעשייה, אני יודעת שהיה אזור תעשייה, אבל לא שם. כן, יש לי עוד גלגל הצלה? יש לך עוד גלגל הצלה או חבר טלפוני, אם את רוצה להתקשר למישהו? חבר טלפוני. וואו. יהודה צחורי, מה הטלפון שלך? לא זמין, אבל אם את רוצה את יכולה להתקשר יש פה איזה... זה סבתא שלי. יאללה, בוא נתקשר יאללה. לסבתא שלנו. רגע. ממש במתח. כן, פה מתקשרת לסבתא שלה? קדימה, תצילי אותנו, אני חייבת לזכות בטרקטורון. או במשהו. בסדר? כן, השאלה היא, איזה מפעל הוקם בעין ורד בשנות ה-80? האם מישהו יודע פה בקהל מסביבנו איזה מפעל הוקם בעין ורד בשנות ה-80, באיזה תחום? גדעון? אתה יכול לעזור פה? סתיו מנסה גדעון, לפניה. תראה חבר טלפוני שלי. איזה מפעל הוקם בשנות ה-80 בעין ורד? איזה מפעל תעשייה? טכנו ורד. טכנו ורד? באיזה תחום? השאלה היא באיזה תחום? ומה המפעל התיימר זה לא לעשות? היה זה של הכיפור. היברידים? עופות? לא, מה? היברידים? מה? אני מכירה היברידים בו. אוקיי. הוא עשה כל מיני דברים. בגלל זה גם הוא קיים היום. אוקיי, תודה לגדעון. גדעון מכר לך את התשובה, והתשובה היא באמת שהמפעל טכנו ורד, מפעל אלקטרוניקה. אנחנו ניתן לך את זה. והשאלה הבאה... תגידו את האמת. מתי ירד בעין ורד שלג כבד? וואו, אני הייתי מהמרת על שנות ה-50. נכון, אפשר להיות יותר ספציפיים. וואו. שנה, חורף 50 ספציפי. חורף, אני זוכרת את זה כמו היום, חורף 59. והתשובה
לא נכונה לצערי. התשובה היא חורף 50-51, בכל מישור חוף ירד שלג כבד, על עין ורד הוא לא דילג. אוקיי. סתם, שאלה נוספת, איזה ענף ספורט היה מרכזי במושב בשנות ה-70 וה-80? כדוריד. כדוריד? נכונה, יפה מאוד, כדוריד. אנחנו עוברים לשאלות קצת יותר קשות. מה היה שמה של הגננת הראשונה במושב? ידעתי את זה. ידעת. שימו לב, ידעת. גננת. כן, חיי שידעתי. ברונקה? יפה, זה לא יאמן, שלחתי את זה. כן, זה היה שם. יפה מאוד, ועכשיו אני אשאל אותך שאלה קצת עוד יותר קשה. איפה הייתה ממוקמת המרפאה הראשונה של עין ורד? המרפאה הראשונה. היכן הייתה ממוקמת המרפאה הראשונה של עין ורד? לקהל אסור לענות כבר, כי היא ניצלה את כל הגלגלים. אין, ניצלת את כל הגלגלים. אם היית קוראת שלטים שממוקמים על כל מיני בניינים, אולי היית יודעת, כן. אני רוצה להמר על איפה שהמזכירות היום. זה היה פעם בטוח. ואת... חבר'ה, גם פוקסים נחשבים במשחק שלנו, ולכן אנחנו ממשיכים הלאה. סתיו על סף הבעיטה מהטרקטורון שלי, אבל לדעתי כבר לפרס היא זכאית, ואנחנו נמשיך. איפה נחפרה הבאר הראשונה במושב? אני יודע. כן, אנחנו מוקפים פה בעשרות אנשים, שנראה לי אף אחד מהם לא יודע את התשובה. אני אאמר על הבאר שנמצאת בעבר הירדן. ואת? טוב. יש שם מקום של שאיבה, ליד הכיכר העגולה, אין שם איזה תחנת שאיבה? להשכלה כללית, הראשונה, נמצאת ליד משפחת היה מאוד נחמד לסכם. תודה רבה. ואנחנו נצא לצוד את ההקדמה שלנו.